אז הנה חזרתם אלינו היום עם וויזר דדי. רגע, באמת, מי האבא? אתה חולי? לא. אתה ניב? אתה שושן? מסתבר שכן. וזה כנראה גם אותי, קווין. קווין. קינית של שמך לקווין בתעודת זהות? שיניתי את השם שלי לקווין, ולי קוראים סטנלי. ולאורי קוראים סטנלי, וגם לאורי קוראים מיכאל, אנחנו שתיים, וניב נשאר בשם רוי. שם השם הכי טוב. השם הכי טוב. אז יאללה, תתחיל. אני לא מיכאל. תתחילו. יאללה. אוקיי, אז בעצם, כמו שאתם רואים, זה די מטריד שיש שתי אבות, כאילו, זה... אבא, לך מפה, אבא, לא רוצה... מה יש לך לשר? מה יש לך לשר? כלום. אבוי, תסתכל עליי. I'm touching the ball. מולי. תפוס את הכדור, תפוס את הכדור. שלי הכדור. אני משחק עם הקיר מסירות. מי זה? זה אורי? זה אורי כזה? אני לוקח את הפסנתר שלי למקום אחר, בוא, פסנתר. היי ניב. יכול לתפוס במגירה? ניב, מה זה, אורי, איפה אתה? די לסגור עליי, ניב. מי סוגר עליי? מיכאל. אוקיי. איפה מיכאל? ניב, בוא נראה מה יש גביעים, במגירות. חברים. במגירה התחתונה יש אין פה כלום. חדר גביעים. במגירה למה? שיכול לעשות לי דברים. אורי. אבא, יש פה חדר גביעים, אבא. אורי, זה פשוט מגעיל, פשוט מגעיל. אבא, איפה את זה ממני? אבא, מצאתי חדר גביעים, אבא. שוקר חשמלי, תביא לי את השוקר. יש לי רובה. אבא, גם לי יש. אני מצאתי חדר. בום. מצאתי את תן חדר לי את הגביעים. הדבר. אתה השתגעת, אבא 2. אתה השתגעת. אבא, תביא לי את הדבר הסגול. אבא שתיים, אתה השתגעת. מה עובר עליך? אבא, הולי שיט, הוא חזר. אני מה מתחרפן זה? מה... שחררת את כל העצמות ואז החזרת בוא, אותך? מצאתי את אני חדר הגביעים. מתחרפן ממה אתה אבא שיש... קסם. אתה אני אבא קסם. מתחרפן ממה שיש אבא. לאמא בחדר. אבא, אני פתוח. בוא נראה, אני לא יכול לראות. הוא אחראי, אני מצאתי... אמן גטודו, אמן גטודו. אבא, נפק. יש, הוצאתי את זה. ו? הצלחתי. הוצאתי את הדבר הסגול והמגעיל. יואו, איזה כיף. וואו, לאבא זה לא יורה. אבא, זה לא יורה. תביא את הרובה שלי. איזה כיף לשחק. חדר גביעים שלי. אמן גטודו, אמן גטודו. נחשמל אותך. איך אתם מצליחים לראות בזה? תחסמל, תהיה סותר. צא החוצה. צא החוצה. די. וואי, מה זה? אבא, גביע. איזה תראה מה גביע. זה? יש פה פתח עברור, מה זה עושה? רשום עליו דרטי. לא, רגע, לא, רגע, הוא יצא מפה, מה זה? אני במקלחת. ילד ברח, מה? וואי, איך אמא עומדת להתחרפן מאיך שאתה השארת את הבית? אבא, אני קופץ. איפה אתם, אני חמודים? במקלחת. הנה, אני רואה אותו. אתה במקלחת? לא, איך אני אעלה לשירותים, אבא? שמתי אותו. וואי, תראה את המראה, יש פה מראה. אבא, השקית שלך. לא. וואי, סכין. לא, תביא את הסכין. יופי. מה זה? אני צמא, איך אבא. אני מוציא את הדבר הזה מהיד שלי? אני לא מרגיש טוב. בוא נשתה פה מה? בחדר כניסה. איפה אתה ניב? בואו אבא, נעשה ניסוי. אתם וואי, רואים מצאתי טייזר. את המזלג הזה? ילד. בואו נראה מה קורה אם עוזבים את המזלג הזה במיקרו. אל תנסה, אני פה. אוקיי, קוק. לא, אני... יואו, מחפשים אותי אבא, מחפשים אותי. תעשה את זה על 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5 אבל. לא צריך. קוקי. אל תעשה את זה על 5-5. בוא נראה מה יקרה פה. איזה ניסוי מדהים. אתה מבין. די. זה לא. תודה, אתה עזרת לי לזה. מה זה? אני תקוע. אמן כתוב, אמן כתוב. בוא. אני אעזור לך. אתה נכנס? הלו, מה אתה נהיה לי הלק? אתה מקבל לא, מה אתה מביא לי לאכול? אני לא רוצה לאכול. אפילו את התנור. אני חוזר. בוא נראה מה יקרה למיקרו. צא משם. אוקיי, יודע מה? צ'ר שם, צ'ר. יש! אתה מטגן אותו, גאון. וואו, אבא, איזה מכונית מגניבה. אתה טיגנת אותו רגע. לך למכונית. אבא, אתה טיגנת את הבן שלך, מה? תרגיש רע. יש! זה מה? ניצחנו. תאכלו את הלב. תסתכלו איזה מטריץ. רימץ'. רו. יאללה, רימץ'.
יאללה רמש, אני רוצה להיות בבי. אני רוצה להיות בבי. לא! למה להיות פעם? פעם הבאה מחליפים. פעם הבאה נחליף. מה זה? כן. החדר... וואי, זה פיל! וואי, איזה פיל קטן. איזה מנורה, מה זה? יואו, גם אני אבא, רוצה. ככה פיל נראה? אבא. כן, ככה. ככה. איזה רוצה פיל לראות שווה. הכלב? לא, רוצה לראות אבא, הכלב? זה הפיל שלי. אוקיי, אבא, אני לא צריך ללכת לגן החיות, אני יודע איך פיל נראה. למה אבא לא מצליח עליי? לא, לא, לא. בגלל שבלונה וואי, פרה. בננה! זה בננה! בננה חמודה. איפה? בננה. הבננה. It's the most beautiful thing I've ever seen in my life. It's a banana next to a banana. כאן בוקר נראה. טוב, אדון שוקו. הנה, רואים ככה? ילדים, אתם רואים ככה? אבא, אני לא, מה מתכוון, תעשה? שותה קצת שוקו, אבא. אתם רואים ככה נראה פיל. וואי, שתיתי לא, קצת לא. שוקו, אני צריך... או, אבא, משהו עשה לי. די. תראה כיף. אני באסלה. אבא, ייכנס. אבא, אני הולך מה אתה לשחות. עושה? תקין שלי. אבא, אני הולך לשחות. מחבל. אבא, אני הולך לשחות. נתראה. יואו, בוא נצטרף. לא לשחות, איפה אתה? איפה אתה חמודי? יש פה זכוכית שבורה. נים. רגע. לא. אוקיי, מה קרה פה רגע? אני עושה קפיצת ראש, אבא, מוכן? לא, אתה לא. קפיצת ראש! לא. אבא, תאר פה. אבא. תאר פה. אתה מנסה לחתוך אותי? לא, איפה זה? אני תחי, מת. אבל... חרטה. הוא מת? כן, הוא מת. אבא, אחד הלך לנו. מה עשית לי? אוקיי, איפה השני? איפה התינוקי? אני הנה. שומר עליו במשך כל חיי. למרות שתחת אוקיי, אני לא סובל. בוא נעזוב את זה, אני נראה כמו מציל ככה. לך לתנור. הוא התינוק הכי פחות אהוב עליי, אבל בסדר. שמעתי שבמקרר יש דברים טובים, אני לא אני מציע, לך לשם. ניב, לך למקרר, שמעתי שיש שם דברים טעימים. הופה, יש פה פולקה. רגע, מה? זה הוציא לי את הקערה ולא את הפולקה. וואו, היא מסתובבת, קלוט. תפעיל את המכונה, אפשר להפעיל אותה מעליך, תינוקי. אוקיי, אני אפעיל אותה. קח, לונה פארק. לא הפעלת. לונה פארק. כן. טדה. אבא, אני מת. טוב, יצא לנו ילד יותר נקי, צא החוצה. אני מריח. יש לו לשון בחוץ. איפה יש פה תרופה? יש לו לשון בחוץ. אני מריח. תביא לו את הפיל, זה חיה של כובע. הפיל מרפא. תינוקי, תאכל את הצבע, שמעתי שזה טעים מאוד. אבא, מה יש לך בכובע? ניב, שמעתי שהצבע טעים, ניב. לא לגילך זה מגיל 18. אני לא שמעתי כלום, אני הולך לנהוג. איך זה הולך לנהוג בלי המפתח? I'm in the back of the car. ניב, קדימה. שמעתי שצבע כחול זה טעים. תעשה טסט, אני בוחן אותך. ניב, שמעתי שצבע כחול זה טעים. רגע, נתקעתי פה, חבר. איפה? היית פה. אני לא רוצה. ניב, לך שמאלה. לא טעים. ניב, שמעת, תלך תשתה את הצבע. שמעתי ש... בוא עובר על הכובע שלך. בוא עובר על הכובע שלך. למה זה רוקד? די, זה מעצבן, אני תקוע די, בקר. אבא, יש לך חופה. אבא, הראש שלך... תגיד מה שאורי. יש לנו ממש קצת זמן. לא, הוא מת. אבא, הוא מת. יש! הוא מת. לא רוצה. תן כיף! סגור כצבע סגור. אוקיי, אז זה היה סגול הפרק כשמש. זה היה הפרק של היום, אז תודה, תנו סאב, לייק. יש לכם משהו לומר? ביי. נו סאב ולייק. יש לנו אבא מכוער. מה? נכון. מיכאל, אתה מכוער. כן, מיכאל. לא אהבתי אותך אף פעם. כן. אוקיי, אז תנו סאב, לייק, פרסמו לחברים שלכם, בבקשה, יהיו עוד מלא תוכן. אז יאללה ביי.